חודש אלול, אתם יודעים, רבותיי, הלבבות פתוחים עכשיו. מה יש בחודש אלול? מה מיוחד באלול? מה? מישהו יודע מה מיוחד באלול? מה יש באלול? תשרי, אני מבין, אוקיי, תשרי, ראש השנה, מה יש באלול? מאלול, אני לדודי ודודי לי, עד יום הכיפורים, זה 40 יום. 40 יום שעלה למשה למרום לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה על חטא העגל. וביום הכיפורים התבשר הקדוש משה רבנו מהקדוש ברוך הוא, סלחתי כדבריך, והיום הזה נקבע לדורות למחילה, סליחה וכפרה. אז כל ה-40 יום האלה הם ימי רצון, ברכה ונדבה. אז אני לא אתפלל. אז אני לא אתאמץ להביא עוד יהודי. רבותיי, על המשקל ישימו את החבר שלך שבא איתך לשיעור. אם החבר שלך בלי עין הרע אוכל טוב, אז המשקל ירד מהר. אני אומר את זה ודאי בצחוק. אבל חביבי, אם החבר שלך כמה שיש לו יותר עבירות, יש לך יותר זכויות. אתה יודע למה? הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע את מי אתה החזרת לי? אני מחפש את הילד הזה שנים, לא ראיתי אותו. אתה הבאת אותו לבית כנסת. אתה יודע איפה הוא היה הולך? הוא היה הולך לכנסת, הוא היה הולך. איזה בית, הוא לא יודע איך זה נראה. הוא היה הולך לבית העם. איפה הוא היה הולך? הוא לא הכיר את המקומות האלה. בית כנסת בשבילו זה מקום שבאים בשביל להתפלל למתים. אם מישהו מת, עושים עם השכרה. בית כנסת הוא עובר לידו, עובר, מפחיד, פה באים להשכרות. יש כאלה רואים בית כנסת, זה נזכרים או בהשכרה, או באיזה שבת חתן בר מצווה. חוץ מזה, מה יש לעשות שם? רבותיי, כל דודי דופק, הקדוש ברוך הוא דופק לנו על הלב, פתחי לי, הוא מתחנן אלינו, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי.